שלום, שמי ישי צור, בוגר מחזור ה' ומלמד היום במכינה. מאז שמחת תורה אנחנו עמוק במלחמה. הצטרפו עדינו לשיח עם לוחמים בוגרי בני דוד על חוויות ומחשבות בעקבות המלחמה. שלום אביב. שלום וברכה. שמחים לארח אותך פה. אולי קצת תספר על עצמך. אני אביב, בן 33. אני פה בלי כבר כמעט 8 שנים, אני סוגר פה. אני הצטרפתי לבוגרץ אחרי שבאתי משיבת הגולן בחיספין, הייתי שם עד סוף שיעור וב. התחתנו וחיפשתי בית מידע שאני יכול להיות שייך אליו בנקודת זמן שבה הייתי בחיי. מצאתי את עצמי מגיע לפה, פוגש תורה חדשה, אנשים חדשים, ובהמשך גם את צביקה. אז אני מבין שאתה וצביקה הייתם חברים, גם ללימודים, גם ללימודי עבודה סוציאלית. כן. גם גרתם אחד יד השני? אני פה גר במרכז היישוב וצביקה בפלקי מים, אבל זה מעניין כי האמת ששנתיים היינו באותו בית מדרש, אבל דרכנו עוד לא הצטלבו, לא היינו כל כך באותו מעגל, אבל כשהתחלנו שנינו את החי רואי, אז אני עוד זוכר אותו ניגש אליי, אני עמדתי ליד הספרייה, והוא אמר לי שהוא מקווה ללמוד שנה בעבודה סוציאלית, והוא שמע שאני גם הולך ללמוד, וכבר המפגש הראשוני הזה, שוב, הכרתי אותו מסביב, אבל בצורה הזאת זה היה משהו מאוד נעים ומזמין, וכבר קבענו באותו רגע שאני חברו אותה בישיבה, כמובן שזה גלש להרבה דברים מעבר, והבנתי, אוקיי, נראה לי, אנחנו הולכים להסתדר, יהיה טוב. ובאמת היה הרבה הרבה טוב. אז איך זה באמת ללמוד עבודה סוציאלית? אני מתאר לעצמי שזה נתפס בין הרבים כמקצוע נשי יותר, יש מן הסתם יותר סטודנטיות. כן, זו סוגיה בפני עצמה, ואני בעצמי הייתי צריך לחשוב פעמיים לפני שאני הולך לתחום הזה, גם בסטיגמה שאתה מדבר עליה, שזה מצטייר כמקצוע שהוא יותר נשי, ואני מראש מצאתי את עצמי הולך לתחום הזה, כי ידעתי שאני רוצה לטפל באנשים, לעזור מהדרך שלי, מה שאני יודע שהקדוש ברוך הוא נתן לי עם הכישרונות שלי, עם התכונות שלי, ולדעתי איך אני עושה את זה, חשבתי על פסיכולוגיה, ובסוף הבנתי ודיברתי לפני שהתחלתי את התואר עם פסיכולוגים, ודיברתי עם עובדים סוציאליים קליניים, כדי לנסות למפות איך כל צד נראה, והבנתי שהמסלול הזה יהיה לי הכי מתאים, גם מבחינה משפחתית, גם מבחינת היכולות שלי, ואני אוכל להגיע בסופו של דבר למקום שאני רוצה, שזה לעזור לאנשים, לטפל. תמיד ראיתי את עצמי אחד שמסוגל להקשיב, להכיל, להיות שמה. ואני מניח שצביקה היה מאותו זן, אם מצאתם את עצמכם חברותה. לגמרי, כן. זה היה מאוד מפתיע כמה אני וצביקה ראינו דמיון אחד בשני, כאילו ממש דיברנו על זה שאנחנו ממש דומים בהרבה דברים. כמובן, זה ששנינו רצינו לעבוד בעבודה סוציאלית, זה אומר המון על המקום שלנו מבחינה נפשית, אבל גם בדברים מסביב, בתחביבים ודרך חיים, זאת אומרת, ראינו ממש עין בעין הרבה תחומים בחיים, וזה מאוד קירב בינינו, ויצרנו מין שפה משותפת שממש כאילו הכל פשוט זרם, הכל היה טוב, ולמרות שידענו שאנחנו גם שונים בהרבה דברים, בסוף אני אביב, הוא צביקה, והרבה דברים שאנחנו גם לא אותו דבר, אבל אפילו צחקנו על זה ששנינו ילדי מבחינה, בשיח ראשוני, אז עלה שהוא נולד, מי שאולי גם שמעתם על הקמפיין שיצא לאחרונה למכון פועה, שיצאו גם לזכור, הקימו עכשיו מחלקה רגשית לזוגות שמתמודדים לזכור, כי צביקה הוא היה מהראשונים שמכון פועה בעצם טיפה בהורים שלו, חיכו 7 שנים וואו. עד שצביקה הגיע לעולם, ואני גם, אני אחד משלישייה, יש לי עוד 2 אחיות, ההורים שלי גם חיכו כמה שנים עד שאחי הגדול הגיע, ושנה אחרי 3 שנינו. אז אפילו שם מצאנו את החיבור. הרב קוק אומר שהחינוך האמוני מתחיל עוד לפני שהילד נוצר אצל ההורים, אז כנראה שזה מתחיל כבר שם. וואו. אז טוב, אתה מתאר פה חברותה מאוד מיוחדת. מן הסתם הייתם צמד כזה בלימודים שכולם סימנו אותם כמשהו מיוחד.
כן, אז היו בערך 140 תלמידים, סטודנטים ומתוכם... תלמידות. כן. מתוכם בערך 12 בנים. אני וצביקה היינו צמד. כולם ידעו, לא מתעסקים איתנו. היחידים שהייתם בחורי ישיבה גם, זאת אומרת שלמדתם גם... כן, נכון, אנחנו גם באים נשואים עם ילדים, וזה משהו אחר. זאת אומרת, שאתה בא נשוי לאוניברסיטה עם ילדים, אז גם מבחינתך אתה מאוד תועלתני, אתה בא לסמן וי על הקורס, על מה שאתה צריך, אתה חוזר הביתה, כל המסביב פחות מעניין אותך, אז אני וצביק היינו באותו ראש, וגם כולם ידעו ש... וכיבדו אותנו, כאילו הם מאוד העריכו, אני שומרו מהצד את ה... את הביחד הזה שלנו, וזה מאוד יפה, אנשים ממש העריכו את זה. אז תספר לי את המפגש האחרון שלך עם צביקה. המפגש האחרון היה מאוד סמלי, אני אומר, אז אחרי שיצאנו מהישיבה, אז כל אחד יצא לדרכו המקצועית, וגם שם המשכנו ממש על מסלול מקביל, שנינו מצאנו עבודה בתחום בריאות הנפש, שנינו בראש העין, כל אחד בהוסטל אחר, אני בהוסטל של בריאות הנפש, הוא של תחלואה כפולה, שזה גם בריאות הנפש וגם התמכרות לסמים, אז המשכנו להתראות בדרכים, לפעמים הוא היה אוסף אותי בדרך, וצריכנו לשמור על הקשר, אבל יש זמנים שאחים תובנים ולא תמיד מצליחים להיפגש, וככה היה אלול ש... כל אחד עסוק בחיים שלו, וצביקה פנה אליי ביום חמישי, חולם מועד סוכות, והוא אומר לי, מה אתה עושה הלילה, לנושן הרבה, אולי נלמד ביחד, אמרתי לו, יאללה, תבוא לסוכה שלי, זה ממש בזרימה, ספונטני, הוא הגיע אליי 10:30 בלילה, וצביקה גם, ידענו מאוד את הדברים שהוא אוהב, אשתי הביאה את ההוגות וגלידה, הדברים שככה סמכו אותנו בזמן המשותף, פשוט מהר מאוד גלשנו לסכנש כזה, דיברנו על הכל, דיברנו על אבהות, חינוך ילדים, על סוגיות שעולות מהעבודה, ואיך להיות אנשי אמונה בעולם המעשה. כאילו, הקדוש ברוך הוא הכין אותנו למפגש האחרון הזה. פשוט היה מאוד מאוד מחבר, מאוד יסודי. פשוט באמת דיברנו על הכל, וגלשנו, הגענו ל1:30 בלילה כבר, אמרנו, טוב, כדאי לחתוך. אז אנחנו מדברים על יום לפני המלחמה, ואני מלווה צביקה החוצה, ואני אומר לו, חצי בצחוק, וואי צביקה, פדיחות, כאילו, באנו ללמוד, בסוף נסחפנו. הסתכלנו אחד על השני לרגע, ככה ממש, והייתה דממה, ואז אמרנו, לא, כאילו, זה תורת חיים, כאילו, זה התורה שהיא מדריכה אותנו בהכל, ואנחנו סגרנו את זה ככה, ככה נפרדנו. מדהים, זו זכות, הרגשת שזה היה... כן, זה... וקח אותי רגע לשלב הזה שנודע לך, מה שקרה? כמו הרבה חבר'ה, אני הייתי במילואים, באותו זמן הייתי בקיבוץ הלומים, סמוכו לבארי, פשוט תפסנו את הקיבוץ, הוא היה ריק, והוא גם היה מרכז שממנו יוצאו הרבה כוחות לכל מיני פעולויות, והרבה כלים עבריים שנשלחו לתוך הרצועה, ויש קבוצת וואטסאפ של הלימודים שאני נמצא בה, שאני לא הייתי פעיל בה כבר עבר זמן מאז, ואז מישהו מהלימודים שולח לי הודעה, אומר לי, שמעת על צביקה, הוא בסדר? אמרתי, לא הבנתי מה הבעיה, אז אמר, לא ראיתי מה כתבו בקבוצה, אני לא קורא כל כך מה שקורה שם, נכנסתי וראיתי שהודיעו שצביקה נפצע, ישר יצרתי קשר עם חברים, ונסעתי לבית חולים אסותא אשדוד, שם הוא היה, הביאו אותו על מסוק, הצילו אותו בעצם בזה שצריכו להביא אותו שם כל כך מהר, ומאותו רגע אני כמעט כל יום הייתי בבית חולים, במשך 3 שבועות הוא נלחם על חייו, המצב שלו היה מאוד מאוד מורכב, אמנו עד הרגע האחרון שהוא יצא מזה, גם יש תליה, גם אנחנו היינו ממש חדורי אמונה שהוא יצא מזה, אבל הקדוש ברוך הוא יש תוכנות אחרות והכל מאוד מדויק, אז אנחנו בסוף נשארים עם החוסר, עם הכאב, אבל אנחנו גם זוכרים את כל הטוב שהוא נתן לנו, וכנראה שזה מה שהיה צריך להיות. לא זכיתי להכיר, אבל רבות דובר על השילוב המופלא הזה, שצביקה גם איש לוחם, עז נפש, ומדינות כזאת, כמו שאנחנו תמיד אומרים פה, לדינו העצני. כן, אז אני לגמרי יכול להכיל את הפסוק הזה עליו,
אפילו רציתי לומר את זה בהזכרה שלו, ב-30 בהר הרצל הזה, אז אני דיברתי שם, והיה לו שילוב מאוד מאוד מיוחד, גם בצד הרגשי מול הצד המאוד יוזם שלו, אבל גם הוא פשוט היה דמות רבגונית, הוא היה מאוד רגיש. ההקשבה שלו הייתה משהו שאי אפשר לפספס. כל בן אדם שאיכשהו הגיע אליו, כי כנראה הוא ראה בצביקה איזושהי דמות של מטפל, של מישהו שיכול לעזור לו, וזה יכול להיות סתם חבר, אולי אחותו, או איזה מישהו שהוא שם לב שזקוק לאיזה כמה מילות עידוד, הוא הרגיש את ההקשבה הזאת שלו, שעכשיו הוא שם הכל בצד, והוא נמצא רק עם הבן אדם הזה, אין משהו אחר שקיים ברגע הנתון הזה, וזה כמובן מתקשר לעוד הרבה תכונות שהיו לו, של רגישות, ושל הכלה, ושל פשוט עין טובה, כאילו תמיד לבחור, להסתכל על הבן אדם ועל המצב במבט חיובי, כי הוא באמת האמין בזה, לא כדי להרגיש טוב עם עצמו. הוא האמין שבכל דבר יש טוב, בכל אדם יש טוב, וזה משדר בסוף, זה מקרין לסביבה, ואנשים, אני חושב, ממש נמשכו אליו, כי הם הרגישו את זה. היה בו משהו מאוד נוכח, לא מאיים, כאילו, כשאנחנו אומרים את הדברים, לפעמים זה יכול לשמוע מקום, בן אדם שהוא שכאילו אי אפשר לפספס אותו, כי הוא מאוד מנסה להנכיח את עצמו, אז צביק היה הפוך מזה, הוא ממש ניסה כל הזמן להשתלב בשקט, בנחת, בענווה כזאת שמאפשרת. הוא אומר, אני פה, מה שצריך, וזה ממש נוסח תחושת ביטחון, וגם בקשר שלנו, אני הרגשתי איך שתמיד הוא פשוט כאילו אומר לי, אני כאן בשבילך, וזה דבר נפלא, כאילו אתה מרגיש שיש חברות כזו אמיצה, שמישהו ממש מוכן למסור את עצמו בשבילך, ואני אומר את זה בתור חבר קרוב, אבל היו הרבה אנשים שאני בטוח שהם גם אומרים, אני חבר קרוב של צביקה, כי לכל אחד הוא נתן את הלב שלו, וזה ממש פתח לבבות. מדהים. שומע אותך מדבר, אני חושב על המושג או חברותה או מיטותה, ממש שחבות לה לחיים. זכית. כן. כן. אתה התפרסמת כי כתבת שיר, או נגיד השיר התפרסם, לא יודע אם אתה, אבל תספר לנו איך נולד הרעיון הזה לכתוב שיר לזכרו של צביקה. אז אחרי שצביקה נפרד מאיתנו, חשבתי עליו המון. ואני האמת בדיוק השתחררתי במילואים כמה ימים לפני שהוא נפטר מפצעיו, ומצאתי את עצמי חוזר לעבודה, והייתי במשרד, לא הבנתי מה אני עושה שם, כי זה פשוט הרגיש לי מנותק מהמציאות, מהחוויה הנוכחית שלי, והחלטתי לחזור למילואים, וגיסי שהוא סמך מפה איפשהו, הוא משך אותי, וככה מצאתי את עצמי שוב, בהרבה זמן עם עצמי בשמירות, ואיזה שמירה אחת באמצע הלילה, חשבתי עליו הורמון, ופתאום עלה לי רעיון לכתוב לו שיר, אני לא זמר, לא כתבתי שיר מאודי, לא מוזיקלי, גם לא יודע לנגן על שום דבר. הייתי רוצה, על פסנתר, אבל צביקה היה נגן על פסנתר, הוא נתן לי קצת השראה. ואמרתי, וואו, כאילו, אני אכתוב על החברות שלנו, אני אכתוב עליו. כאילו, יש הרבה כאב, יש הרבה עצב, אבל אני לא רוצה להתמקד בזה עכשיו. אני גם בראש של להוסיף טוב, וצביקה הוסיף כל כך הרבה טוב, אז אני רוצה שהשיר הזה, קודם כל, יזכיר לי את כל הטוב שאני קיבלתי ממנו. ומצאתי את עצמי ככה ממש מדייק את התכונות שלו, ומה הרגשתי שהיה בינינו. ואחרי שסיימתי לכתוב את השיר, רק אחר כך, אז הייתי יש פה איזה אוצר. אמרתי, אפשר להפיץ את האור של צביקה דרך השיר הזה. ומפה לשם הגעתי לארון רזל, חשבתי על זמר שאני מעריך, מישהו שהוא ותיק, בעל ניסיון, מישהו שגם בא מהעולם תוכן שלי, ובאמת התקשרתי אליו, סיפרתי לו את הסיפור שלי, שלחתי לו את המילים של השיר. עוד אני יוצר אותך רגע, עוד לפני ההפצה, בשבילך, אתה אומר, הכתיבה עצמה היא, זה כמו סוג של תרפיה, זה ממש תרפיה. אתה ממליץ לנו לכתוב כשיש לנו שערות רגשיות. כן, בסוף אני עובד סוציאלי, אני מאוד מחובר לרגש שלי, כמו שגם צביק היה מאוד מחובר לרגש שלו, וזאת גם הייתה נקודת חיבור נוספת בינינו. היינו שולחים אחד לשני שירים שאנחנו אוהבים מדי פעם כזה, וצביק אומר, וואי, תודה לשיר, איזה כיף אחי שחריינת לי את היום וכזה, וגם צביק היה מנגן על פסנתר ועל גיטרה,
ומוזיקה זה ממש כל הרגש. צביקה ממש דיבר את הרגש שלו דרך המוזיקה. אז זה מאוד הרגיש לי נכון, שזו הצורה ככה להנציח אותו, להמשיך את זכרו, וכן, אמרתי, זה דרך שאני יכול לאבד את מה שעובר עליי. כן, לא סתם, זה עבודה של הלווים, זה מתלווה לדבר עצמו. זה הכתיבה, זה ההלחנה, זה אחר כך השירה. מדהים. אז בוא תיקח אותנו עוד פעם למפגש עם אהרון רזל, שם איך זה קורה, איך זה הופך להיות שיר ששומעים אותו ביוטיוב. יאמר לזכותו שקודם כל למדתי ממנו המון כדמות, אומן מאוד מוכשר, והוא נותן לי כל כך הרבה מקום לבוא לידי ביטוי, עם המון נווה והמון צניות, גם מכוח הנושא. שזה בעצם לדבר פה על הגיבורים שלנו, עם כל הרגשות שמתלווים לדבר הזה. אז הוא עושה את זה ממש בעדינות ובצורה שמכבדת אותי ואותו ואת כל הסיפור. וכמו שאני לא זמר, אז גם השיר שכתבתי היה צריך קצת ליטוש. אז אהרון נכנס בו והקורא וסידרנו את זה ביחד, והוא שלח לי כמה סמפלים, כמה דוגמאות בעצם לשיר. הוא אמר לי, יש לי גרסה כשל גיטרה. הוא הלחין את זה בעצם. הוא הלחין, והוא איבד, וכך בוואטסאפים וכמה מפגשים אצלו בבית. אנחנו כל פעם בנינו עוד קומה ועוד קומה שיר, ודייקנו, ואמרתי לו, טוב, אהרון, זה טוב, אבל זה לא עד נקודה, תשנה את זה, כאילו, כי פה יוצא משהו מסוים, וזה לא מה שאני רוצה להעביר, אני רוצה משהו קצת אחר. אז באמת כל פעם זה הלך. זה היה חוויה פעם ראשונה בעצם לקחת את הרגשות שלך, לכתוב אותם, ואז להפוך אותם למוזיקה, איך החוויה הזאת? ממש, זה מדהים, זה המוזיקה גם מאוד מלווה אותי בחיים, אבל זה עוד יותר חידד לי כמה גם אפשר לבטא את עצמך דרך המוזיקה, וכמה זיכרון אפשר להוציא מבן אדם על מוזיקה. אני חשבתי שאני הולך להוציא שיר שיספר על צביקה, וזה יכול להיות משהו יותר שכלי, אבל רק אחרי שסגרנו את השיר ושמענו אותו, אז כאילו כל החברות שלי עם צביקה צפה, כל הזיכרונות שלי עם צביקה צפו, ואמרתי, וואו, אני מרגיש את צביקה. זה משהו שלא ידעתי שיקרה, אבל זה היה הכוח של השיר. וכמובן, הרבה שליחים בדרך, אבל סולטן גם הצטרף למסע, והוא שר ביחד עם אהרון, ואח שלי שהוא צלם והוא אנימטור, הוא מיוזמתו התנדב לעשות קליפ לשיר, שגם מבטא את הרגשות, את המסרים שאני רוצה שיעברו דרך השיר. אז ממש הכל ביחד היה ממש סייעתי דשמה אחד גדולה. טוב, את האמת שאני שומע אותך מדבר, זה עושה חשק גם למי שלא יוצר. להבין קצת את העולם של היוצרים, יש פה דרך להביע בדרך אחרת מלדבר על, להגיד לשיר את זה. לשיר את זה, או לצלם את זה, או לעשות מזה קליפ, או זה עוד דרכי הבאה כאלה שהם פותחים משהו אחר. אפילו יותר ממה שרצה להגיד, זה מה יוצא משהו אחר, לא? זה לומר את מה שלא נאמר, כי דיבור בסוף הוא קצת מגביל, יש מילה, וכל מילה כזאת יכולה לפתוח צוהר לעולם שלם, אז גם השיר, מי שזכה לשמוע, או מי שירצה לשמוע, ישמע את המילים. אני יכול גם לדבר על כמה משפטים, כל משפט כזה מספר כל כך הרבה על צביקה ועל מי שהוא היה. כן, פעם מישהו העיר את עיניי, אתה בטח תסכים על הדבר הזה, שבעצם כל דבר יש בו מוזיקה בעולם הזה, והמוזיקה מתלווה להכל. זה סיפור הציוני, אז יש לו מוזיקה, התפילה, יש לה מוזיקה, בית המדרש גם יש לו איזו מוזיקה. מאוד. אי אפשר בעצם בלי הדבר הזה. צריך לכוון את האנטנה, אבל צריך לקלוט את המוזיקה, זה לא... כן. אפילו צריך לתאם את עצמנו לקראת זה. נשמע לי שהדבר הכי טוב עכשיו זה לשמוע את השיר, לא? בטח. אז איך קוראים לשיר, מי שרצה לחפש אותו, מה לכתוב ביוטיוב? ביוטיוב. כותבים, כזה היית. כזה היית. כזה היית, אהרון רזיאל ואביאל סולטן. אני רק אגיד איזה משפט על השם של השיר שבחרתי, כזה היית. יש פה כמה משמעויות. כזה היית, שמה שכתוב בשיר, רגיש, תאור עיניים ו... כל הדברים שכתבתי, וגם כזה היית, פשוט היית, כלומר, היית מאוד נוכח, כשהוא היה עם המשפחה, כשהוא היה עם אשתו, כשהוא היה עם החברים, כשהוא היה בעבודה, כל מקום שהוא היה, הוא היה סופר נוכח, ודווקא מתוך המקום המאוד ענב וצנוע שלו. מדהים, טוב,
אז לקחנו הרבה. אני חושב שנשמע את השיר. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. כל טוב. שלך מרפא לנשמה אתה איתי עד סוף העולם ומעבר הכי חשוב לבוא מאהבה איך אתה מתרגש ומודה על רגעים קטנים שקיעה כתומה באור אחרון משחק במרפסת עם הילדים תופסת חיבור כף פעם לא עוזבים ראשון לא עוזבים ראשון תבוא פשוט אתה אומר תהיה אתה ולא אחר תבוא פשוט אתה זה היית חבר רואה את כל הטוב שיש בכל אחד אזכור אותך יחיד ומיוחד ואיך שפעם נפלתי אמרת לי תראה תמשיך בדרך קצת זה גם הרבה חסית הכל לשם שמיים גיבור ורגיש טהור עיניים משחק במרפסת עם הילדים תופסת חיבוק אף פעם לא עוזבים ראשון לא עוזבים ראשון תבוא פשוט אתה אומר תהיה אתה ולא אחר תבוא פשוט אתה אומר כזה היית חבר בסדר, הלב שלך מרפא לנשמה